טוב, אנחנו בבית הכנסת בקוויז'ה למעלה. יהודים אין פה הרבה, אבל יש פה היסטוריה שלמה של יהודים שחיו פה. זה בית הכנסת. תראו את העבודה, מה שלא נורמלי. כולם יושבים, מספרים כמו כל מקום. יש גם חזקת נשים למעלה. איך אתה מגיע למעלה, אני לא יודע. זה לא בית כנסת גדול. מפה אני למעלה. בואו נעלה איתכם למעלה. תראו מה זה. זה של אנשים. אנחנו עולים פה למעלה. מהמדרגות האלה. ופה היו יושבים אנשים. אתם רואים? תסתכלו זה פה התקרה, מקסים. אז פה היו יושבים אנשים, פה זה כולם ביחד, כל הגברים היו יושבים פה, ספר קודש שם, ארון קודש, זה משהו יפה. אנחנו נרד חזרה למטה. זה היה של הנשים פה. איפה שהנשים היו יושבות. לא, זה לא פעיל. לא, זה רק ב-high holidays. אנשים למעלה? מה? ביום שבת עשו. זה יפה. תראו את התקרה. אוקיי. תראה איפה היו יהודים, בכל העולם היו יהודים. זה משהו לא נורמלי.